עברנו escape room בסגנון מתמטי, כאילו כל הפתרונות היו חישובים מתמטיים, וכל העיקרון היה לחשוב מחוץ לקופסה לחשוב על דרכים יצירתיות לפתור את ה-escape room הזה. היה לי מאתגר, כי היה הרבה חידות, וזה היה קשה, אבל זה היה כיף באותו זמן, כי כל פעם, כאילו, הדרך הייתה מאתגרת ממש, כאילו, כדי להגיע לתשובה, וכל פעם שהגענו זה היה כזה הקלה כזה, אז זה היה כיף. אי אפשר לפתור את זה לבד, צריך כאילו עוד ילדים, כי כל אחד חושב בצורה קצת שונה, וזה היה ממש כיף שהיינו צריכים לעבוד בעבודת צוות, ויותר התגבשנו. אני הייתי מעבירה את השיעורים יותר חווייתיים, כי אני חושב שככה התלמידים יותר זוכרים, ובאמת הייתי מעבירה להם את זה בשביל הידע, לא בשביל כל מבחן. התרשמתי שמאוד נהנו, היה כאן שיתוף של עבודת צוות, היה כאן חשיבה אחרת, לא רק על מתמטיקה אלא גם מעבר. איך היית רואה את השיעורים בעתיד במתמטיקה? ככה, לגמרי.